אז נתחיל אולי דווקא לדבר על באמת מהי אינטואיציה. אז אינטואיציה היא לא איזה משהו מיסטי, והיא לא איזה משהו לא יודעת, מעולם אחר. זה בסך הכל דרך מסוימת של יצורים חיים, לדעת איך להתנהל. כל יצור בעולם, אפילו פיל קטן או פיל גדול, או עכבר קטן או עכבר גדול, כל יצור חי צריך לדעת איך להתנהל בעולם. ואיך הוא יודע? כי יש לו מוח, והמוח עוזר לו לדעת איך להתנהל. אבל המוח לא מדבר. אתם יודעים, המוח עובד על נוירונים, על תאי עצב, או תאי עצב, צריך להגיד. אז בכל זאת, איך הוא מוסר לנו מידע? הוא יוצר בנו תחושות. למשל, אם הוא רוצה להגיד, אסתי, הגיע הזמן להתלבש חם יותר, אז הוא עושה לי קור, שאני ארגיש קור וצמרמורת. או להפך. אה, נכון? ופתאום רואים תינוק מזיע מאוד. בדיוק לפני כמה זמן יצא לראות תינוק ממש מזיע. זה סימן חיצוני, התחושה של הזיעה, כדי לסמן שחם לו מדי, וצריך קצת לאוורר אותו. ואותו דבר עם דברים אחרים. אם המוח רואה שמקבל מידע שנפצעת ברגל, דרכת על קוץ, אז הוא שולח לך כאב. הכאב הוא מסר מהמוח. שאתה צריך לבדוק מה יש ברגל, מה קרה ברגל, למה כואב. ובעלי חיים מתנהלים ככה באמצעות תחושות, תחושות שהמוח שלהם יוצר להם, ואנחנו גם יכולים, אנחנו רק לא מלמדים אותנו, כי החל מחצי שנה, אולי קצת לפני, אנחנו מלמדים כל תינוק מילים. מילים, מילים זה משהו של התודעה, של השכל. אז התינוק אמרו לו, זה אור, וזה אבא, וזה אימא, ואז הוא לומד מילים, והוא לומד לחשוב, והוא לומד להבין דברים, והוא לומד להסיק מסקנות, ככה הוא גדל, מתפתח, והשכל מתפתח, מתפתח, והאינטואיציה ממש בסוגריים, בשוליים, בסוגריים. למזלנו, היא לא מתנוונת. למה היא לא מתנוונת? כי אנחנו עדיין משתמשים בתחושות, גם אם לא באינטואיציה, אבל בתחושות אנחנו עדיין משתמשים. אוי ואבוי אם לא, כן? בן אדם ימות אם הוא לא ירגיש. אם יש מחלה כזאת שמישהו לא מרגיש, נגיד שהוא לא מרגיש אם הוא נשך את הלשון, או משהו בתאי החישה לא עובד טוב, אז הוא יכול להשאיר את כף הרגל שלו באוטובוס, הדלת נסגרת לו על כף הרגל, והוא הולך בלי כף רגל, והוא לא מרגיש עד שהוא לא רואה את כל הבלגן שקרה. אז זה חס וחלילה שלא היו לנו תחושות. אנחנו חשים יפה. בגלל שאנחנו חשים יפה, אנחנו יכולים להעיר את האינטואיציה. זה אומר שזה קל גם למי שלא עבד איתה עד היום. אבל מי שרוצה לעבוד איתה צריך לדעת שהאינטואיציה לא תדבר אלינו במילים. זה לא יהיה מסר ברור, זה יהיה מסר תחושתי. ומסר תחושתי אנחנו צריכים לחוות אותו, ואז להבין אותו. אז יש מסרים תחושתיים שמאוד קל להבין. למשל, מאוד קל להבין כאב או רעב. אתה מרגיש רעב, אתה יודע שהתחושה הזאת היא רעב. אבל אינטואיציה היא לא תחושה מובחנת, היא תחושה כללית כזאת. אז אני רוצה לתת לכם את המפתח מספר 1, וכל מי שצריך ללכת מוקדם היום, אחרי המפתח הזה יכול ללכת, כי זה הדבר הכי חשוב. עוד מעט נעשה יישומים, אבל זה המפתח הכי חשוב בשביל לעבוד עם האינטואיציה המדויק. המפתח הכי חשוב הוא מה נעים לי או לא נעים לי, אוקיי? אז למשל, תחושת רעב היא דבר לא נעים, והמוח יוצר אותה עבורנו, כדי שאנחנו נלך, נדאג לנו לאוכל. וכנ"ל תחושת כאב, וכנ"ל קור או חום או כל תחושה אחרת, היא בעצם הדרכה. מה לעשות? תחושה אינטואיטיבית, הבסיס שלה הוא שונה מתחושות אחרות, הבסיס שלה הוא נעים או לא נעים. לדוגמה, כולכם יודעים, אתם מגיעים לאיזה מקום, ואתם מרגישים אווירה כזאת טובה, ווייבים טובים, המוזיקה נעימה, חבר'ה, אנשים מחייכים, מבסוטים. ישר אתם נדבקים למקום הנעים הזה. נעים לכם שם, ואתם רוצים להישאר. לעומת זאת, אתם יכולים להגיע למקום אחר. אפילו זה יכול לקרות שבאים לשבעה, והשבעה נעימה, ונעים לשבת שם, כי אנשים מדברים, זה נחמד כזה, נעים. למרות שזה אירוע עצוב, כן?
ולעומת זאת, אתם יכולים להגיע לאירוע אחר, שאתם ישר תרגישו כזה לא נעים, כזה אנשים כאילו נראים לכם לא נחמדים, האווירה לא נעימה, לא טוב לכם, לא נעים לכם. אז זה בעצם שדר אינטואיטיבי, שמנסה להדריך אתכם האם להישאר או לא להישאר. האם ללכת משם או להתמודד. אנחנו כל כך מכורים לשכל, שאנחנו לא, גם, או לא קולטים את התחושות האלה, או לא מתייחסים אליהם. אני זוכרת שהילד שלי היה קטן, נגיד, לא זוכרת, 4 או 5, היינו באיזה מקום, הלכנו לאיזה יום הולדת של חבר, גרנו בארצות הברית, והוא אמר לי אחרי כמה זמן שהוא רוצה לעזוב. ואמרתי לו, מה פתאום לעזוב? אז הוא אמר, אמא, לא טוב לי, אני רוצה לעזוב. אמרתי לו, אבל למה? כולם פה, כל החברים שלך מהגן, ונחמד, תראה איזה יופי, עוד מעט יהיה ליצן, אני יודעת מה. אמא, אני רוצה ללכת הביתה. ואני עיניתי אותו, מלשון עינוי, עם שיסביר לי למה. הוא לא ידע להגיד למה, הוא הרגיש שלא, בא לו. אחר כך, אחרי זמן, אני הבנתי למה. היה שם איזה ילד שפעם היכה אותו, עכשיו, הוא לא הסביר, הוא לא ידע להסביר גם, הוא רק הרגיש שהוא צריך ללכת משם. אבל אני לא הייתי כל כך טובה באינטואיציה, ובלבלתי לו את המוח שיסביר לי למה. אז לא לבלבל לעצמכם את המוח. לא תמיד אפשר להסביר למה. אבל התחושה היא נעים או לא נעים. אז אם אתם עומדים מול מישהו, מכירים מישהו, רק מתחילים לדבר איתו, וכיף לכם ונעים לכם, תקבלו את זה. אל תתווכחו עם זה. הנטייה הטבעית של אנשים זה להתחיל לחשוב, רגע, מה אני פתאום ככה, הוא מוצא חן בעיניי, מה, אולי מי מכיר אותו בכלל, לא יודע בכלל מי הוא, מה אכפת לכם? נעים לכם? זה קובע. עכשיו, למה אנחנו יכולים לסמוך על זה? כי המוח שלנו הוא בעדנו. המוח של כל יצור הוא בעד היצור. אם המוח לא היה בעד היצור, כן, המוח של עכבר הוא בעד עכבר, המוח שלי הוא בעדי. אם המוח הוא לא בעדכם, המוח שלכם הוא לא בעדכם, אז אנחנו כולנו נהיה בסכנה. המוח חייב להגיד לנו מי החבר'ה שלנו, מי מתאים להיות קרוב אלינו, מי המשפחה שלנו, מי מהסוג שלנו. הוא קורא מהר, הוא קורא המון נתונים, מהירות פעולת המוח היא פשוט בלתי נתפסת לאדם. כן, זה לא כמו השכל, זה עשרות אלפי מונים. הוא קולט המון המון נתונים בזמן מאוד מאוד קצר, בחלקיק שנייה, אפילו לא שנייה, מודדים את זה היום אפילו בננו שנייה. ננו סקנד זה מיליונית השנייה, או עוד יותר קטן, והוא קולט מכל תא בגוף, הוא קולט מידע. העיניים שולחות המון המון נתונים, כל החושים, כל תאי הגוף, והוא מאבד את זה מאוד מאוד מהר, עדיין אין מחשב שעובד במהירות שהמוח עובד, והוא מעביר אלינו הדרכה, עושה לי להרגיש נעים או לא נעים, ואני יכולה לפתוח בזה כי המוח שלי בעדי. עד כאן יש שאלות? עכשיו, יכול לקרות מצב שאני מבינה מה האינטואיציה אומרת לי, נניח אני עומדת ויש מולי אישה ולא נעים לי איתה, כזה בא לי להתרחק, זה סימן כזה. אבל אני כן צריכה אותה, אני כן צריכה קשר איתה, מאיזושהי סיבה. אז אני יכולה, למרות שהאינטואיציה אומרת לי לא, אני יכולה להישאר שם ולדבר איתה, ולהיות נחמדה אליה. זה שונה מאוד ממצב של אדם שלא קלט בכלל את האינטואיציה שלו, שבכלל לא מודע לכך שהאינטואיציה אומרת לו, רגע, היא לא מהסוג שלך, לא כדאי לך להיות בקשר איתם. אם לא קלטתם, אז אתם באמת באפלה. זה גישוש בחושך. אבל אם קלטתם, ואתם אומרים, לא כיף לי לידה, האינטואיציה לא בעדה. האינטואיציה שלי לא בעדה. אבל עדיין אני רוצה להיות בקשר איתה. אז זה בסדר. בשביל זה יש לנו שכל. לפעמים השכל הוא צריך לנהל אותנו, כשיש לנו אינטרסים מסוימים. אבל ברקע אנחנו יודעים מה האינטואיציה אומרת, והיא האמת בעצם. איפה האינטואיציה הכי טובה להגיד לנו אמת, ואיפה היא לא תגיד לנו אמת, שלא תלכו ותטעו בגלל זה, ותחשבו שאתם יכולים לעשות כל מיני דברים מוזרים עם האינטואיציה. האינטואיציה טובה בבני אדם, זה המומחיות שלה.
ואתם יכולים לנחש אם יש ארנב קטן. ומה האינטואיציה שלו מומחית? בארנבים. זאת אומרת, זה קשור למטען גנטי, למידע שקיים במוח, מלידה, מטען גנטי, שאנחנו נולדים איתו, והאינטואיציה אומרת לך על בני מנחה, על זה היא יודעת. תינוק, שאין לו בכלל שכל עדיין, המוח שלו עוד לא מפותח בכלל, עוד חלק, עוד אין בו את כל הפיתולים שאנחנו מכירים במוחות של בוגר. אם יחזיק אותו מישהו בצורה כזאת רופפת, הוא יבכה, כי הוא מרגיש שהוא לא בטוח. ואם מישהו מחזיק אותו חזק, היטב, חיבוק טוב כזה, יציב, אז זה מרגיע אותו. זאת אומרת שאנחנו כן יכולים לפתוח בתחושות שלנו, במה שקשור לבני אדם. אז בעצם הבנו מהי האינטואיציה, ולמה היא חשובה ולמה היא מדויקת. היא מדויקת כי היא קשורה להישרדות, אז היא חייבת להיות מדויקת. עכשיו, יש המון דברים שנראים לנו כמו אינטואיציה, אבל הם לא. הם יוצרים בנו תחושה של נעים או לא נעים, והם לא אינטואיציה. למשל, דוגמה, כשאני מפנטזת על משהו, ומאוד חולמת עליו ורוצה אותו, אז יש לי התרגשות בבטן. אני יכולה לחשוב שזה אינטואיציה שאומרת, לכי על זה. לא, זה מהפנטזיות שלי. זה מההתרגשות שאני יצרתי לעצמי, מהציפיות שלי. וגם הפוך. יכול להיות שאני יושבת בשקט ופתאום אני מרגישה משהו פה לא טוב. התחלתי לחשוב, הבן שלי הלך, לא חזר, לא הודיע לי, אני פתאום דואגת, פתאום הדאגות עושות לי כאב בבטן. התחושה הלא דהימה הזאת היא לא אינטואיציה שמשהו קרה. היא קשורה למחשבות ולדאגות ולדברים שהרצתי בראש. אז אנחנו צריכים לדעת להבדיל בין אינטואיציה לתחושות אחרות שדומות, אבל הן לא אינטואיציה, ואני אתן לכם את המפתח מספר 2. בסדר? את המפתח הראשון כבר קיבלתם. אז המפתח מספר 2, אחרי שאני יודעת שאני מרגישה משהו, שמתי לב שאני מרגישה משהו, אני רוצה לשאול את עצמי, מה הדבר הזה? אם הוא דבר לא נעים, אז אני רוצה לשאול את עצמי, האם זה בטוח שאני מרגישה עכשיו משהו לגבי הכאן ועכשיו שהוא לא נעים? לא, בחדר הכל בסדר, אני ישבתי על הספה, הייתי רגועה, התחיל לי פתאום משהו לא טוב בבטן. זה לא קשור לכאן ועכשיו, כי שום דבר לא השתנה בכאן ועכשיו. אז למה זה כן קשור? למחשבות שרצו בראש. וברגע שאני מבינה שמה שאני מרגישה זה לא בגלל שמשהו במציאות השתנה, אז אני מבינה שזה בא ממקום אחר. אחרת אין סיבה. אני רוצה עכשיו לשוחח עם מישהו על איזה שאלה שיש לכם, איזה דילמה, איזה בעיה, איזה רצון, משאלה, באמת על כל נושא שבעולם, לא משנה על מה, כדי לתת לכם קצת חומר מתקדם. מי רוצה לדבר איתי? מי מתנדב? זה לא מסוכן וזה לא כואב, זה נחמד, נעים. מי רוצה לדבר? אולי גם תרוויחו מזה משהו אישי. אה, מה את עושה בימים אלה? בימים אלה אני מנצלת את הזמן להתכונן לפסח, מתנהלת כרגיל, יורדת עולה כשיש אזעקה, מקבלת את הדברים די בקלות, לא בהיסטריה, לא. מין תחושה פנימית, גם כל בוקר אני קמה, מודה לאלוהים, הבית שלי עומד על תילו, אני בריאה, יש מה לאכול, הכל בסדר. נהדר. אבל בתוך הדברים שלך זה רומז כאילו שגם יכול להיות זה, זה לא בהכרח יכול ככה, זה גם יכול להיות אחרת, שאת כן תלחצי. אני, בגדול, אני לא טיפוס שנלחץ בקלות, בפרופורציות. אני גרה בירושלים, המקום פה יחסית רגוע, אז עוד יש לי סיבה להיות פחות לחוצה, אני לא גרה בצפון. אה, כן, ובגדול, הייתה לך תקופה בחיים שהיית לחוצה?
כן, עברתי תקופות לא פשוטות או לא קלות, כן. זאת אומרת שכשאת סיפרת לי את הסיפור, אני הרגשתי תקופות לא קלות ברקע, שאת משווה ואת אומרת, אני היום במקום טוב. כן. אני היום במקום טוב, שלא נלחץ. למרות שאני גם יכולה להיות במקום אחר, אבל אני לא רוצה, אני גם בחרתי וגם הובלתי את עצמי למקום הטוב הזה. מה שיש לי עכשיו אני מודה. אני מודה כן, בהחלט, אני מתעסקת במה שכאן ועכשיו, לא במה שאולי יהיה ומה שעלול להיות. נכון. אני לא ואת מטרידה נותנת את עצמי לעצמך, בזה. ואני מרגישה שאת גם נותנת לעצמך קרדיט על זה שהובלת את עצמך להיות במקום הזה. יכול להיות, אפילו לא, אני לא מודעת לזה אפילו. בקטן, בקטן את נותנת לעצמך קרדיט. טוב, מצוין. אני הייתי אומרת שתתני אותו יותר בגדול. אוקיי. את מבינה מה אני מנסה להגיד? כן, שאני צריכה להעריך את מה שיש לי עוד יותר. לא אוקיי. את מה שיש לך, את עצמך. אוקיי. את זה שאת מצליחה לנהל את עצמך ככה. אוקיי. מה יקרה אם תעריכי את עצמך יותר? אני חושבת שהכל ייראה עוד יותר טוב. כאילו, הכל ייראה... כן, כן. מה את רוצה להגיד על השיחה הקצרה שלנו? מה אני רוצה להגיד? שהלוואי שהיו לי את היכולות שיש לך, שזה מדהים, שזה... איזה יכולת הרגשת? אה, היכולת שלך לרנטגן, זה כמו מה רנטגן. רנטגנתי? מה הרגשת כאילו שהיה שאת הרנטגן? מבינה מה הבן אדם מרגיש בפנים, שאת כאילו קוראת אותו, את שומעת אותו בלי שהוא יגיד את זה במילים, ואת יודעת לדבר את זה. הבנתי שמצד אחד מגיע לה המון קרדיט. היא עשתה את זה, היא בנתה את המקום הזה שטפו טפו טפו נעשה לך, נכון? עד 120, שיהיה לה רוגע ושקט, אבל היא יכולה להפיק מזה יותר לעצמה. היא מסתפקת בלהפיק מעט מזה, היא יכולה להפיק מזה יותר. אז זה אינטליגנציה אינטואיטיבית, שבעצם היא הכלי העבודה המרכזי שלי כשאני עובדת עם לקוחות. אני לא משגעת אף אחד, אני ראיתי מאיזה בית ספר הביאה לי איזה מישהי שרצתה לעשות אצלי את הסטאז'. אז היא הביאה שאלון היסטרי של איזה 40 שאלות שצריך לשאול לקוח חדש. את מי אפשר לענות עם 40 שאלות? מה זה, אני רופאה? צריכה לעשות אנמנזה רפואית? על כל ההיסטוריה לעבור? מה פתאום? אני לא צריכה לעשות את זה. זה מטורף, זה גם לוקח שעתיים, זה שתי פגישות שלמות שהולכות על זה. אני צריכה 5 דקות כדי לעזור לבן אדם, אני לא צריכה שעתיים, רק כדי להבין. והאמת היא שגם אחרי שתשאל 40 שאלות או 400 שאלות, עדיין לא תכיר את הבן אדם, הרי את עצמנו אנחנו לא מכירים עד הסוף. למה צריך לרצות להכיר מישהו עד הסוף בפרטי פרטים? צריך להבין על מה לעבוד, זה הכל. בקטע הזה, היכולת שלנו לחוש אינטואיטיבית מה קורה ולהצליב את זה עם השכל ולהפגיש אותם, את שני הדברים, ועוד הייתי רוצה להסביר על זה, כי אני לא חושבת שזה ברור ומובן מאליו, אני חושבת שיש פה מה ללמוד, יש פה מה להסביר.